הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. המקום הכי חם במזרח התיכון, מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלגן בתל אביב. חולים על מעוולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבסים יחס אליך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שי אין לנו איבי נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה פסה עם סלסולים. הבנות פה, כל אחת בצבע, בונה את זה שזופות פה, כמה זה שוטות פה, כמה הן שוטות פה, עולות המעלות, אז הבנות עולות לאות פה, מהחול של הנגב ועד החרמון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון, כל שבת בדשא על האיטדיון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון, אלכוהול מרוסיה, אוכל מרוקאי, כינור אשכנזים, טיפטינה ניי ניי, גם אם היא בחוץ זה נראה על הפנים, וואלה, לא מתלוננים, גם אם אין לנו איתי בינה ובביזה, אבל יש את הבריזה של אלה והכינרת. אז אם אתה מרגיש שכה, תתארגן על אותו והרבקת ים, אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. Sorry.